זה חום וזה קור, זה העץ שפורח, זה שועל על הדרך, ניצן נפתח, וציפור מזמרת, זהו יער הרוח, זה סתם וזה סלע, וסריטה ומכה, יש דברים שכאלה, והרוח תושב לא חופשי על הדרך, זה האור החלל, האוויר והארץ, והגשם יבוא וישטוף כל כאב, זה המתח שתם, זו שמחה שבלב, כתף מקום, הבשר והעצם, הסלילה של הכביש, השתיקה של האבן, וטפטוף של טיפה, והצלץ של זהב, והטווח של ההימור החץ, והקרב, ותחתית הבאר והשביל שעבד, זהו סוף המסלול, זה טיפונת לבד, חנית, מסמר נקודה וניתור וטפטוף, וטיפה, זהו סוף סיפור המשאית עמוסה, ובאופל הלב ירייה של אקדח, ושכשוך הנהר ונצנוץ הכוכב, והפחד בפנים זה אבוד וזה שם, השרטוט של הבית, הגוף במיטה, והבוץ והאוטו נתקע, לצוף, לספור, להמשיך, לא לשכוח, ומאוב, הכנף, חילזון, עץ גבוה, והגשם יבוא וישטוף כל כאב, הבטחה של חיים, השמחה של בלב, והגשם יבוא וישטוף כל